אני נותנת לעצמי עצות טובות, אך שוכחת לציית להן. זה מסביר איך נדבקות אליי צרות. אני מאחל לדר הרבה אושר ושתלמד יפה, כי זה חייה דבר חשוב ביותר. ואנחנו תמיד נאהב אותה. העצה שאני יכול לתת לך זה תקשיבי בקול הורייך. אל תביטי לצדדים, רק תשמעי להם. שיהיה במזל טוב. לדר המתוקה, מזל טוב. ביקשו ממני לתת לך עצה לחיים. קשה לתת עצות, כי כל אחד לומד מהניסיון שלו. וכל אחד רוצה לחוות ולקבל את מה שהוא סופג, ואז ללמוד מהניסיון שלו. מה שאני מציעה לך שלפעמים כדאי גם להקשיב, לא תמיד ליישם, אבל להקשיב ולראות אולי זה כן מועיל. מה שאני עוד יכולה להגיד לך, תמשיכה להיות כזאת מקסימה, בחייכנות, וכל מה שאת אוהבת לעשות תעשי, לו יהי. כל שתבקשי לו יהי. אוהבת סבתא. חמודה, יצא לי אלייך לבת מצווה שלך. לא לעשות את הטעות של דודה שלך ושל אבא שלך. תמצאי לך בעל השיר. זו העצה הכי טובה. דר, החדר שלך מה זה מבולגן? בואי מהר לאסוף, מהר. דר, כשהיא אומרת את הדבר הזה, את יכולה לעשות שני דברים. אחד, לסדר את החדר ולהשקיע המון זמן. שתיים, לעשות כמו שאני עושה תמיד, לדחוף הכל לארון. ככה בלגן, לא בתוך החדר, אלא בתוך הארון. איזה חדר מצוחצח ומקיא, כל הכבוד. העצה שלי היא לך, תמיד תקשיבי לי, אני תמיד צודקת. חגיגה. בלי. עוגה. אז איפה? בלי להיות סבלן, כן זו עצה טובה. לדר המון מזל טוב, ודודה ממש נפלאה. תמשיכי להיות טובה בהתעמלות קרקע ולהמשיך לעשות תרגילים בדשא כמו כל פעם כשאנחנו אצל סבתא בבית. העצה שלי לך היא שתדעי, מאחורי המגרש יש פרצה לבית ספר. כל פעם שמתבטל לך שיעור, תלכי הביתה, אל תישארי בבית ספר לבד כמו איזה חננה, תלכי הביתה. מי, לאופיר? לא. לרומי? לא. למי? לניצני? לא. לדר. לדר. מזל? אוי. תעשה לה שלום לדר. סלם. עכשיו תתחילי. מהתחלה. תסתכלי במצלמה. לדר, שיהיה לה המון מזל טוב ובריאות ושמחה. תמשיכי להיות נפלאה. אוקיי. אני רוצה לתת לך כמה עצות. עצה מספר 1. אני אוהבת שאת קונית לי מתנות. בפעם הבאה תקני לי טרפולין על כיסא המתנה ואני אחליף אותה. אוקיי. שאלה מספר 2. אני אוהבת שאת משחקת איתי בקלפים, אבל פעם הבאה תני לנסח, שאני לא אבכה. Желаю тебе много счастья, до 120 лет, и будь хорошая девочка для родителей.
מה הבנת?